כאילו, אני מניח שאתה אוהבת משהו ספציפי, ומישהי אחרת אוהב משהו אחר. גם אופי וגם יופי. That she looks good, but also has a nice personality. מדבר על איך שהיא נראית, נבושה אופן, דברים כאלה. קודם כל, שתהיה טובה. שתהיה נאמנה. את יפה, משהו כזה. יפה. והיא נאה. יפה. יפה. מושכת? שם נראות טוב, שם יפות. את יפה? כיף לשבת ולדבר איתי. קצת יותר מיוחדת ומגניבה מאחרות. עוצמתית. יפה. מיוחדת. שאני אישה מעשית. נראית טוב. אני יפה. אני סקסית. יפה. אישה חזקה, אישה עם כוח. היא חכמה. שאוהבים את האופי שלי. לא יודעת. מה, גוף טוב? אני הייתי מעדיפה מחמאה שהיא פחות חיצונית. מצחיקה. חזקה. שהוא מסוגל להבין אותי. האופי שלך מדהים. שהוא משרה ביטחון לאישה שלנו. שהוא חכם. שהוא גברי. מבחינתי זה אותו דבר, את אומרת כאילו גבר ואישה מבחינתי זה. שהוא קשוב ושהוא שותף. שהם חתיכים. לא רק נראה טוב, שהוא גם עוזר. בחור טוב. היופי זה, מהיופי של הגבר לא הולכים למכולת. כשהוא חזק, כשהוא יפה. לא דברים באמת חשובים לפי דעתי. ישר עם כולם. בלי שקר. איזה גבר אתה. I love your energy. איזה יפה אתה. בחור טוב, נחמד. יצירתי. וואלה, נראה טוב לגיל שלך, סבבה. אוהב, מחבק, נותן, מקשיב, מרגש. I like to receive compliments about my personality. מתחשב. זה שונה. הבנות יותר חזקות מהבנים. אני נגד כל העניין הזה שאנחנו מגדירים ו... כאילו, כל התבניות האלה שנכנסנו אליהן. אין הבדל, אבל פשוט החברה שלנו לא אומרת אותו דבר. נותנת מחמאות לגברים של יואו, יא גבר, או איזה חזק אתה, איזה זה, ובחורה איזה יפה את. זה עד כמה טוב בבוקר, הולכת לישון איתו בלילה. נעים לישון עם מוצר טוב. אני גם מוצר, גם את מוצר. ככה החברה מכתיבה לנו. ואת אוהבת את זה? לומדים לזרום.